עומדות היו רגלינו בשעריך, ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. ירושלים תמיד מאוד מרגשת אותי. אני פשוט בהיי. ירושלים תמיד מתקשרת עם אירועים גדולים. אני רואה במפגש הזה מנוף נוסף לחיזוקה הכלכלי של העיר ירושלים, כיאה לעיר הבירה החשובה ביותר בעולם. ירושלים חשובה לנו גם לעסקים. ירושלים בשבילי זה משפחה. תגידי, זה ירושלים זה המקום הכי טוב לעסקים. מהפכה כלכלית בירושלים. בואו, כולנו. זה חגיגה אדירה, מאוד שמחנו, מאוד התרגשנו. ערב שכולו מוקדש לעיר ירושלים, החוגגת 40 שנה לאיחודה. ירושלים, כל מה שמגיעה לירושלים, מרגישה את האווירה המיוחדת הזאת. אהובתי, אבני הכותל החמות, עם המחר המתהלך בצעצר. ירושלים, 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 שם שלום. ירושלים שלנו! תהיה מדינת ישראל! כאן מהכיכר הזאת, מהרחוב הזה, נעביר אליכם בשידור ישיר את צעדת או מצעדת המועצות האזוריות לציון איחודה של העיר ירושלים. אני שמח בשמחתה של ירושלים, 40 שנה לאיחוד ירושלים. בירת ישראל לנצח. אצטדיון מלא מפה לפה, מעל 20 אלף איש שבאו לחגוג את יום ירושלים. גם כשחוגגים את ה-40 שנה לאיחוד, זה הכל בעצם מקבל מין עוצמה, אני מאוד מתרגשת להיות פה. יש רק בית אחד לעם היהודי, וזה כאן בירושלים, כאן במדינת ישראל. אנחנו כאן חוגגים הערב בסימן 40 שנים לאיחוד ירושלים, וגם 40 שנות ארכיאולוגיה בירושלים. ירושלים. אירועי יום עצמאות מדינת ישראל עומדת השנה בסימן חגיגות ה-40
לירושלים המאוחדת. ולתפארת מדינת ישראל. ולתפארת מדינת ישראל. ולתפארת מדינת ישראל. פעם ראשונה בהיסטוריה שעירייה מקדישה ספר תורה לכבודם של תושבי העיר שלה.